בשיחת טלפון הראשונית עם דודו הרגשתי שזה נכון. דרך הקורס יותר הכרתי את היוגה הכללי. הרבה תשומת לב לפרטים קטנים, קשיבות לעצמי, קשיבות לסביבה, קשיבות לתלמידים שלי, קשיבות לבן הקטן שלי. ממצב של תלמיד שהוא בהתפרצות, אז אני ממש מצליחה להביא אותו למצב של רגיעה. וזה מדהים, זה כלי באמת באמת מדהים. דודו, איש מהמם, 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 מהמם. אני התחלתי איתו בקורס קיץ, ואני המשכתי לקורס המורחב. אני מרגישה שהוא איש חינוך יוצא מן הכלל. הכלים שלמדתי בזכותו הם מדהימים. הקשיבות שיש לו לכל תלמידה, ולכל אחת לראות את המקום שהיא נמצאת בו, ולהביא לשם רוח ועדינות וקשיבות. זה דברים שלא יצא לי לראות אצל מורים אחרים.